מים הם הכוח המניע של הטבע. אמר את זה לאונרדו דה וינצ'י לפני מאות שנים. והוא הבין דבר או שניים באומנות. בדיוק ככה אנחנו במדגל מתייחסים לברזים שלנו. שילוב מושלם בין מים, אומנות ועיצוב. קראנו לזה The Beauty of Water. כדי להמחיש את החיבור הזה, יצרנו בפעם הראשונה בעולם צילומי ביוטי של דוגמניות בתוך טיפות מים אמיתיות. גייסנו צלמי אופנה מובילים יחד עם צלם שהמציא טכניקת צילום ייחודית דרך טיפות מים. אחרי יותר מ-4,000 תמונות ו-20 שעות של המתנה, הגענו לתמונה המושלמת. בלי אפקטים, בלי עריכה ובלי טיפה אחת של פוטושופ. והתוצאה יוצאת דופן, בדיוק כמו הברזים של מדגל. מדגל, The Beauty of Water.